למה זה כושר מדהים? כי הוא כל כך מגוון, אין לו סוף. אני יכולה לבחור אם אני רצה על מסילה בתוך החדר כושר או בבית. אני יכולה לבחור אם אני רואה על מסילה איזה תוכנית טלוויזיה או שאני שומעת מוזיקה. אני יכולה לרוץ בים על חול, שזה ריצה קשה יותר, אנחנו גם נדבר על זה. אני יכולה לרוץ ברחוב על אספלט, אני יכולה לרוץ עליות, ואני יכולה לרוץ ירידות, ואני יכולה לרוץ על מישור. אני יכולה להחליט שאני רצה היום מהר ושורפת יותר קלוריות וגומרת עצמי. אני יכולה להחליט שאני רצה לאט, אני יכולה מרחק גדול, מרחק קטן. אני יכולה לצאת ל5 דקות ריצה ואני יכולה לצאת לשעתיים ריצה. וזה מה שמדהים בריצה, ומי שעדיין לא גילתה את זה, את הולכת לגלות עולם, כי הגיוון הזה הוא באמת מציל, וזה כל כך נעים שאת קמה בבוקר, את יודעת שאת צריכה לרוץ, אבל וואלה, לא בא לך עכשיו ריצה של שעתיים, אז את יכולה להחליט שאת רצה 10 דקות, את יכולה להחליט שאת רצה ריצה קלה. זה נורא כיף שיש גמישות ושאפשר לשחק עם הדברים האלה. אפשר כמובן לרוץ לבד, אפשר לרוץ בקבוצה. אני לא צריכה לחכות לאיזה מאמנת כושר שתחליט לעלות לאימון בשני וחמישי או לא. אני יכולה לקחת עצמי באיזה זמן שבא לי, בבוקר, בלילה, בצהריים, מתי שאני רוצה, אני יכולה לצאת לרוץ. סגר לא סגר, בקיצור, ריצה זה באמת הספורט הכי מגוון שיש, וזה ספורט שכולן יכולות לעשות. כמובן, חוץ מבעיות רפואיות, אני שמה את זה בצד. למי שאין בעיות רפואיות, כולן יכולות לעשות את זה, זה מאוד מאוד נגיש. וזה ספורט מאוד ממכר, ומי שרצה יכולה לרשום פה ולהיות עדה. זה ספורט שתוך כדי האדרנלין ככה זורם, ואנחנו כאילו בהיי כזה, אי אפשר אפילו להסביר את זה, זה פשוט הרגשה מדהימה. גלית שואלת מה לגבי הברכיים, אני בהמשך, אם אני אספיק, אני אדבר על העניין הזה, ואם לא, אני גם אקדיש לזה לייב, ואל תדאגו, יש לנו 1.5 חודש לדבר על כל העניינים. אז מה ההבדל בין ריצה להליכה? עלה לנו דיון מאוד נחמד לפני איזה שבועיים באמא חוזרת לג'ינס, שאמרו ריצה זה כמו הליכה ושורפים אותו דבר, ויש סברה כזאת ששמעתי לא פעם, שאם אני רצה 5 קילומטרים או הולכת 5 קילומטרים, בעצם אני שורפת את אותו דבר. אז ההבדל בין ריצה להליכה בעצם זה שאני הולכת, שתי הרגליים שלי נמצאות על הקרקע. אני מרימה רגל אחת, שמה אותה על הקרקע, ובנקודה מסוימת שתי הרגליים שלי נמצאות על הקרקע. בריצה, ריצה מוגדרת כאשר רגל אחת בלבד נמצאת על הקרקע, או רגל אחת, או שאני באוויר ושתי הרגליים שלי באוויר. זה מצב שנקרא ריחוף, אנחנו נדבר עליו, ששתי הרגליים נמצאות באוויר. בהליכה בעצם אין את המצב הזה של ריחוף. אז למה אני שורפת יותר קלוריות בריצה אפילו שהמרחק זהה? כי אני דוחפת את עצמי למעלה, אני בעצם קופצת למעלה, בגלל זה גם הדופק שלי תמיד יהיה יותר גבוה, לא משנה כמה מהר אני אלך. כשאני ארוץ, הדופק שלי יהיה מהר יותר, אני אתאמץ יותר, יש גם שריפת קלוריות שהיא אחרי האימון, אחרי אימון ריצה, ולכן אין ספק שריצה זה כושר שהוא הרבה יותר אינטנסיבי, שורף הרבה יותר קלוריות כמובן. אז יש לי שאלה, מה לדעתכן האביזר החשוב ביותר בריצה? האם זה בגדים שהם דרי פיט? האם אנחנו חייבות איזה גוזייה שתחזיק טוב? האם זה שעון דופק? מה האביזר החשוב ביותר בריצה? ואני אענה לכם חד משמעית, וזה הדבר היחיד שאתן צריכות כדי להתחיל לרוץ, נעליים. לא להתפשר על נעליים. אתן שמעתם, הנה נדין רשמה נעליים, אתן שמעתם, מקודם שאלו אותי הרבה על ברכיים, אז הדבר הכי חשוב בעצם לשמור על עצמנו בזמן הריצה, זה נעליים שהן טובות, שהן תומכות. אנחנו גם ניכנס לנושא הזה לעומק, לא בלייב הזה. נעליים גם צריך להחליף אחרי קילומטראז' מסוים, כי הן כבר לא בולמות את הזעזועים. אז הדבר היחיד, אם את לא רצת בחיים שלך ואת רוצה להתחיל, נעליים וזהו. תתחילי משם, אחרי זה את תמיד יכולה להשתדרג לשעונים, לבגדים, לכל הדברים האלה. אז בואו נתחיל. בעצם אני רוצה להתחיל לרוץ. איך אני עושה את זה? קודם כל אנחנו צריכות להבין שאנחנו צריכות לשפר את הסיבולת האירובית שלנו.
כדי לשפר את הסיבולת האירובית, אני צריכה חצי שעה של אימון אירובי ומעלה. עכשיו, מאחר ואת בוודאי לא יכולה לרוץ מ-0 לחצי שעה ברצף, אין ספק שאת לא יכולה עדיין לעשות את זה, אז מה שאנחנו עושות זה שילוב של ריצה והליכה, אבל אנחנו לוקחות שעון ואנחנו לא חוזרות הביתה עד שעוברת חצי שעה או יותר. זה אומר שאני רצה, מבחינתי אם את יכולה לרוץ 20 שניות ברצף, תרוצי 20 שניות ברצף, תעברי להליכה מהירה, תסדירי דופק, תירגעי, תנשמי, מבחינתי גם 5 דקות אם זה מה שאת צריכה, ותחזרי לרוץ. אנחנו רצות, הולכות ולא עוצרות עד שלא עוברות 30 דקות בדיוק. ואם אנחנו יכולות יותר, אז גם יותר. מי שבא לה לשפר את סיבולת האירובית שלה בעוד תחומים, לא חייב לעשות את הריצה הליכה. אפשר גם לשפר באימונורים, אפשר לשפר בשחייה, אפשר לשפר בכל ספורט שגורם לדופק שלכם לעלות מאוד. אני צריכה, כדי לשפר את הסיבולת האירובית שלי, לפחות 2 אימונים כאלה. אם את רוצה להתחיל לרוץ, או אם את רצה מתחילה ואת רוצה להתקדם, 2 אימוני ריצה בשבוע, ו2 אימוני אירובי מעל חצי שעה בשבוע. מה זה אומר? זה אומר שאם אני רוצה לעשות אימון של ריצה, אימון אחד בשבוע שהוא ארוך של חצי שעה של הליכה וריצה לסירוגין, אין בעיה לעשות את זה, ואז לשלב עוד אימונים קצרים בריצה, ובנוסף עוד אימון אירובי מעל חצי שעה. 2 אימוני אירובי בשבוע מעל חצי שעה. שיהיה ברור לכולן. בסדר? אנחנו מתחילות מזה. אנחנו רצות לסירוגין, ולאט לאט אנחנו רצות יותר והולכות פחות. תמדדי את זה. אם את יכולה למדוד, אם אין לך שעון דופק שאת יכולה למדוד את הקילומטרה שלך, תמדדי את זה בזמן. התחלת לרוץ 20 שניות ברצף, אין בעיה. תמדדי לך 2 דקות הליכה, את חוזרת ל-20 שניות. באימון הבא את כבר תעשי 25 שניות, ואחרי זה תעשי חצי דקה של ריצה רצופה. כל אימון את חייבת לעלות בזמן שבו את רצה בצורה רציפה. הדבר הבא נקרא ריצת נפח. עכשיו, אנחנו נעשה לייב שלם שידבר על סוגי ריצות. יש כמה סוגי ריצות, אחד מהסוגים זה ריצת נפח. ריצת נפח זה הכוונה לריצה הארוכה של השבוע. אנחנו עושות את זה פעם אחת בלבד בשבוע. בריצה הזאת בהגדרה, את רצה לאט. אני רואה הרבה נשים שעושות ריצות נפח ורצות מהר לרוץ לאט. הריצה הזאת, המטרה שלה היא להגדיל קילומטראז'. זאת אומרת שאני פעם אחת בשבוע מקדישה את הריצה שלי לריצה איטית מאוד מאוד מאוד, ואני מכווננת מרחק. אז אם אני רצתי עכשיו 2 דקות ברצף, כי אני רצה מתחילה, בריצת הנפח שלי, אולי זה נשמע מצחיק, אבל בריצת הנפח שלי אני ארוץ 3 דקות, ואני ארוץ אותן מאוד מאוד לאט. אלינור שואלת מה זה לאט. לאט זה אומר שהדופק שלי לא מאוד גבוה, קל לי לנשום, אני יכולה לדבר תוך כדי הריצה, לא רק שווה לקרוא את ההגדה, אבל אני יכולה להגיד איזשהו משפט בקלות. ויש נשים, במיוחד מתחילות, שמבחינתן קצב איטי, הוא יהיה קצב כמו הליכה. וזה בסדר, אין לי בעיה שתרוצו בקצב הליכה. אבל, זוכרות שדיברנו על הניטורים, אז שהקצב יהיה איטי, אבל אתן מנטרות פעם אחת בשבוע ריצת נפח. כשאנחנו מעלות קילומטראז', כשאנחנו מגיעות לריצת נפח שבועית, אנחנו מעלות לרצות מתחילות 0.5 קילומטר בשבוע. לא יותר מזה. רצות מתקדמות, אתן יכולות לעלות בין 0.5 קילומטר ל2 קילומטרים בשבוע. אבל תשימו לב שכל שבוע אתן עושות ריצת נפח. כל שבוע. אנחנו גם נדבר על תוכנית אימונים, ואתם תראו שיש שבועות שריצת הנפח תהיה קצרה יותר מבדרך כלל, אבל כרגע בלייב הזה אנחנו מתחילות להגביר הילוך ולהגדיל קילומטראז'. מבנה ריצה נכונה. אז אני רצתי חצי מרתון, רצתי 21 קילומטרים, ולא היה לי מושג איך רצים נכון, לא היה לי מושג איך מתאמנים כמו שצריך. אני כמובן הפצעתי 1,000,000 פעם עד שהגעתי לחצי מרתון הזה, ואני הולכת ללמד אתכם לעשות את זה כמו מקצועניות.
אף אחת לא תתפוצע פה, ואנחנו נתאמן כמו שצריך. אז איך אני רצה כמו שצריך? דבר ראשון שחשוב לדעת, ואני בטוחה שהרבה מהארצות כאן לא יודעות, אנחנו צריכות לעשות צעדים גדולים. אנחנו דיברנו בהתחלה על שלב הריחוף, שאני נותנת את הפוש ברגל האחורית ומתרוממת, שתי הרגליים שלי מעל הקרקע, זה שלב הריחוף. בשלב הריחוף הגוף שלי מתאושש. זה הזמן היחיד בריצה שהגוף שלי מתאושש, השרירים שלי מתאוששים. ולכן כשאני עושה צעד גדול, שלב הריחוף שלי, הוא ארוך יותר. איך אני עושה צעד גדול? כשאני מנטרת, שימו לב לרגל האחורית שלכם, ורצות מנוסות, תנסו עכשיו לעשות את זה, תרוצו ממש לאט ותשימו לב לצעדים שלכם. כשאתן מתרוממות ודוחפות עם הרגל, עם הרגל האחורית, אתן צריכות ליישר את הברך, לנטר ולדחוף את עצמכם למעלה ורחוק כמה שיותר, כשהברך הקדמית מתרוממת למעלה. אם אני אשאר, תשימו לב, תסתכלו על אנשים ברחוב שרצים. יש אנשים שבקושי מרימים את הרגליים מהקרקע. הצעדים שלהם מאוד קטנים, אין להם שלב ריחוף. כדי לרחף, כדי לעשות את שלב הריחוף כמו שצריך, אני צריכה צעדים גדולים, אני צריכה להתרומם בקפיצה ולהרים את הרגליים שלי מהקרקע. תשימו לב לזה, ולמי שיש את השעון דופק, אני תמיד עושה את זה, יש לכם מה צעדים. אז אחרי הריצה, אתן מסתכלות על הצעדים. אם אני רצתי קילומטר, סתם אני זורקת עכשיו, ב-500 צעדים, והצלחתי שבועיים אחרי זה לרוץ קילומטר ב-400 צעדים, הקטנתי את מספר הצעדים, זה אומר שהצעדים שלי הלכו ונהיו גדולים יותר. יותר מזה, יש אפילו אני יודעת, לי יש גרמין, אני לא יודעת על עוד שעונים, סביר להניח שכן, באפליקציה של גרמין היא מודדת אורך צעד, ככה שאני אפילו יכולה לדעת מה אורך הצעד שלי, שזה מאוד מגניב, ותנסו לעבוד על זה ותנסו להגדיל את אורך הצעד שלכם, זה ישדרג לכם מאוד את הריצה. בנוסף כמובן אני שומרת על גב זקוף, ישר טיפה נטייה קדימה, לא כזה דבר אוי ואבוי, אני ישרה, טיפה נוטה קדימה. הדבר הטוב ביותר הוא לנחות על קדמת כף הרגל, אבל מאוד קשה לשנות טכניקת ריצה, ולכן מי שטבעי לה לנחות על העקב או לנחות על מרכז הרגל, סביר שלא תצליחו לשנות את זה וחבל לנסות. מי שנוחתת על קדמת כף הרגל, זה בהחלט יכול לעזור לה לרוץ מהר יותר, אבל לא תמיד אפשר לשנות את זה, וזה בסדר גמור. בואו נראה, מה אתן כותבות? נעמה כותבת מה לגבי עליות, צעדים קטנים יכול להקל. נעמה, כשאנחנו נדבר על סוגי אימונים, אנחנו גם נדבר על ריצת עליות, ואנחנו ניכנס, אני אומרת לכם הפעם באמת, אנחנו ניכנס לעומקם של דברים, ואנחנו ממש נדבר על הכל. אז הצבת יעד לתחרות, יש לנו כאמור מרוץ ב-5 וב-6 במרץ. אני רוצה שכולכן תציבו יעד. לא מעניין אותי אם את עכשיו מתחילה לרוץ את המטר הראשון שלך, לא מעניין אותי אם כבר עשית מרתון, לא מעניין אותי, אני רוצה יעד ספציפי למרוץ הזה. ולמה לדעתכן אנחנו צריכות יעדים? האם אתן יודעות, האם אתן מגדירות לעצמכן יעדים גם בחיים הפרטיים? או שאתן רצות בשביל הכיף? שלרוץ בשביל הכיף זה מהמם, שלא תטעו, אבל יש המון יתרונות להגדרת יעדים. אני אישית מאוד מאמינה בזה. כשאני מגדירה יעד, זה דוחף אותי קדימה קודם כל. סביר להניח שאני אצליח יותר מאשר אם אני אעשה בסבבה שלי לפי תחושה ואיך שבא לי. דבר נוסף שאני מקבלת מהצבת יעדים, זה בעצם תוכנית מסודרת. ואנחנו נדבר על לבנות את התוכנית הזאת כמו שצריך, וזה אומר שאני יודעת בדיוק בכל יום מה אני צריכה לעשות. אני לא סוטה ימינה ולא שמאלה. כמובן שאם אני מרגישה רע וזה הכל בסדר, לסטות, כן? אנחנו לא סובייטים פה, אבל יש לי איזושהי מטרה מול העיניים, ויש לי את הדרך, הרבה יותר קל לי להגיע למשהו שהוא גדול. וזאת המטרה שלי בריצה, אני רוצה לדחוף אתכן למקסימום, לדחוף אתכן קדימה ולפתוח לכן את העולם המדהים הזה. אני רוצה לחזור על כמה דברים חשובים שהיו היום.
אז קודם כל, ההבדל בין ריצה להליכה, דיברנו על שלב הריחוף הזה. אל תשבו ריצה להליכה, זה באמת שני דברים שונים. אני רוצה מכן 2 אימוני אירובי ארוכים בשבוע, של חצי שעה ומעלה, שאחד מהאימונים האלה חייב להיות ריצה והליכה לסירוגין. בנוסף אתן יכולות לעשות עוד ריצות קצרות של 10 דקות, של רבע שעה, של 5 דקות, זה אחלה. תדאגו שיהיה לכם נעלי ספורט טובות, זה הדבר הכי חשוב שיש. בריצת נפח שאנחנו עושות אותה אחת לשבוע, אנחנו חודש כולנו מתחילות לרוץ. אני רוצה לראות פוסטים שלכם באמא חוזרת, מי רצה ומי מתחילה עכשיו לרוץ, ואיך אתן רצות בסופה ובגשמים וכנגד כל הסיכויים. תרימו אחת השנייה, שיהיה אחלה סוף שבוע.